שלום, שמי עירית שר ואני מטופלת במרפאת שיא השן בהנהלתה של רונית סיוון במשך כ10 שנים. מאוד מרוצה, מרפאה מדהימה, השירות יעיל, אדיב, מקצועי. רונית נותנת את כל הנשמה ומרגישים פה הרגשה כמו בבית. רונית היא גם השיננית שלי והיא עושה לי טיפול מצוין. היא לא מרפה, מזמינה אותי לביקורת ועוד ביקורת, דואגת שהטיפול שאני אעשה לבד בבית יהיה כמו שהיא רוצה למען למנוע בעיות בהמשך. וגם הבן שלי שכיום הוא בכיתה ו', הוא התחיל אצלה כשהוא היה בן 5. ובהתחלה כשהגענו, כמובן שהוא פחד והוא לא רצה, ואנחנו בתור הורים, אנחנו כועסים, באים, הזמנו אותו, אז איך אתה לא מטפל? ורונית עצמה אמרה לנו, תעזבו את הילד. כשהוא ירצה, כשהוא ירגיש שהוא יהיה מוכן, אז תבואו. ונדהמנו, היא בעצמה אומרת לנו, ללכת. הלכנו וחזרנו בגדול. טל עשה אצלה סדרת טיפולים, בלי פחד, והיה אפילו שלב שהוא לא יזדקק לגז צחוק. ובשביל טל להגיע למרפאה, זה כמו ללכת לסיבוב במרכז. אז באמת, מכל הלב, רונית עושה עבודה מצוינת. לבוא לרונית זה לבוא הביתה ולהרגיש בבית ולסמוך שהטיפול הוא מקצועי, מיומן ואיכותי מאוד.